רוצה לשתף אתכם קצת בתחושות שלי. נכון, אנחנו בדיון בוועדת הכלכלה ולא בוועדת ביטחון ולא בנושאי ביטחון עדיין, אבל יש קשר ישיר. ואני רוצה להגיד לכם ככה, תראו, 9 חודשים ברציפות אילת מאוימת ביטחונית וכלכלית, מאות שיגורים לעבר העיר אילת, מאות שיגורים, 3 כטב"מים שנופלים בתוך העיר, עוד טיל שיוט שנופל בתוך העיר. האירועים האלה נגמרים בנס מאוד מאוד גדול, ואין תגובה, ולא קרה שום דבר, ואני מתריע פעם אחר פעם, שבוע אחרי שבוע, מכתבים, שיחות אינסופיות, פגישות, כל רעיון שאני עושה, אני מתייחס לדברים, ונופל כטב"ם אחד בתל אביב, נכון, היה שם הרוג, זה סיפור שונה, והמדינה רוגשת, והמדינה רוכשת, וכמובן באה תגובה שאני מברך עליה, ומברך את ההצלחה הגדולה של צה"ל על פעילות נועזת, רחוקה מהמדינה, וכמובן פעילות מוצלחת מאוד של חיל האוויר ושל צה"ל. ואני שואל, קודם כל, למה לא עשו את זה קודם? כי תראו, אני מאמין שהפעולות הללו, יש להם בסוף תוצאה. תראו על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים, אם תיגמר המלחמה הזאת עוד 2 חודשים, עוד 3, עוד 4, או אולי זה יימשך 2 שנים, ומתחילים לדבר על זה. זה לא צריך להיות השיח. השיח צריך להיות איך פותרים את הבעיה. כי תראו, אם זה היה קורה לנמל אחר, בנמל אשדוד או בנמל חיפה, לא הייתה התייחסות כמו שמתייחסים לעניין הזה. זה המסר שאני מבקש להעביר כראש עיר. ואני רואה כאן, אתה יודע, זה עובר כחוט השני. אני לא רוצה לקשור את זה גם לדברים נוספים, אבל זה עובר כחוט השני. אילת סופגת מכה כלכלית קשה מאוד. אדוני היושב ראש, אתה עזרת לעיר בתקופה הראשונה של 5 חודשים של קטסטרופה כלכלית. אתם יודעים מה קרה כאן. וגם כאן, ההתייחסות בסופו של דבר, הכל צריך להיות קשה, וזורקים לך פה פירורים ושם פירורים, ומוציאים או לא מוציאים. חברים, צריך לתת מענה לעיר הזאת. העיר הזאת היא נכס אסטרטגי חשוב למדינת ישראל. העיר הזאת בסופו של דבר סוגרת את קצה המדינה, יש לה אישר לאסיה ולאפריקה, אישר למדינות המפרץ שעימה נחתמו הסכמי שלום, היא סוגרת גבולות עם מצרים וירדן, גבולות שלום צריך להגיד, כן? אתם יודעים מה העיר הזאת תרמה בתקופת המלחמה? אתם יודעים כמה היא קלטה? 60,000 מפונים היא קלטה כאן, ועשתה הכל, הכל עבורם, והוכיחה שהיא נכס אסטרטגי, והוכיחה שאילת חזקה, אילת חזקה, וזה המסר המרכזי שאני רוצה להעביר כאן, אילת חזקה זה אינטרס לאומי מובהק. תיקחו את זה ככה, ותדאגו שאילת תהיה חזקה. המסר שלי הוא קודם כל לטפל כמובן בהיבטים הביטחוניים, ואני אומר לכם, אני לא רוצה להגיד את זה כאן כדי לא לפתוח פה חס וחלילה, אבל הפעולה של צה"ל, אין לי שום ספק שהיא עובדת, עשתה את שלה, ואתם יודעים מה? צריך להמשיך את זה. צריך להמשיך וצריך לדאוג לכך שנתיב השייט הבינלאומי הזה לא יהיה סגור. לא יכול להיות שנתיב שייט בינלאומי של מדינת ישראל סגור, ואנחנו מדברים שזה יכול לקחת עוד שנה, עוד 2 שנים, אני לא יודע מה.